שלום וברכה. המשנה בפרקי אבות אומרת, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, כל מחלוקת שאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. אמרו בעלי אבות, מה פירוש כל מחלוקת שהיא לשם שמיים? כל מחלוקת ששני הצדדים טוענים שהיא לשם שמיים, מה סופה להתקיים? כי אף אחד לא יוותר אף פעם, אומרים משוכנה זה לשם שמיים. אבל לגופו של דבר, אם כן, מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, שאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. איזוהי מחלוקת שהיא לשם שמיים, זו מחלוקת שמאי והלל. איזוהי מחלוקת שאינה לשם שמיים, זו מחלוקת קורח וכל עדתו. ולכאורה לא מובן, הסיפה לא מנוסחת כמו הרישא. הרי ברישא אתה אומר, מחלוקת לשם שמיים זה שמאי והלל, כלומר אתה מציג את שני הצדדים של המחלוקת, מצד אחד שמאי בדעתו, מצד שני הלל בשיטתו, אבל בחצי השני בספר של המשנה אתה אומר מחלוקת קורח וכל עדתו, זה לא ככה, צריך להציב לכאורה את שני הצדדי הסיפור, זה לעומת זה, קורח לעומת משה רבינו, זה לכאורה האנשים בסיפור, מה זה קורח וכל עדתו? זה לא מסתדר כרישא של הדברים. ושני פירושים נאמרו בדבר. פירוש אחד, שהתנא של המשנה בא להסביר לנו איך אנחנו נוכל באמת לדעת מתי המחלוקת לשם שמיים ומתי המחלוקת לא לשם שמיים. כל כך פשוט לבוא ולהגיד שקורח לא לשם שמיים? זה בכלל לא פשוט. קורח היה מנושאי אהרון. קורח המשרה הכי חשובה של הלוויים. ממשפחתו של משה רבינו עליו השלום. קורח הייתה לו רוח הקודש, הרי רש"י אומר, וקורח שפיקח הימה ראה לשטות זו, הוא ראה ברוח הקודש על שלט שלימה של הלוויים שעומדים על הדוכן וכן הלאה, אז היה לו רוח הקודש, אז הוא אדם ענק, איך אתה יכול לדעת אם כן שהוא לא לשם שמיים? התשובה היא, בוא נבדוק איך המחלוקת נראית. כשאנחנו מדברים על מחלוקת שמאי והלל, הם הרי נחלקו על דברים יסודיים. אחת הדוגמאות, יש נושא של צרת הבת. לא ייכנס כאן לכל הפלפול ההלכתי של צרת הבת. על כל פנים, צרת הבת, איסור, הרי אנחנו יודעים שיש מצווה של ייבום. אבל עריות אי אפשר לייבם. למרות שהייבום עצמו זה עריות. הרי למי הולך הייבום? הרי לאשת אחיו. היתר מיוחד של התורה, שהיא מת האח בלא בנים, אז אחיו לוקח את אשת אחיו. למרות שבדרך כלל מדובר באיסור עריות של חיוב כרת. בא הייבום, פותח את זה. אבל שהר עריות הוא לא פותח. פותח צרת הבת או לא פותח, מחלוקת שמאי ומחלוקת בית שמאי ובית הלל. אז לכאורה מה קורה? שלפי דעה אחת מצווה לקיים את הדבר הזה. לפי דעה שנייה, לא רק שזה מצווה, כי אם אין מצווה, חוזר איסור למקומו. אם חוזר איסור למקומו זה עריות, אז הוולד שיצא מהנישואים כאלה לא יהיה כשר. אז צריכים היו כל ישראל לבוא להגיד, מה זה? נצטרך לפתוח ספרי יוחסין, נכון? הגמרא ביבמות אומרת שאף על פי שהם חלקו בדבר כל כך יסודי של יוחסין, לא נמנעו בית שמאי ובית הלל להתחתן זה בזה. אבל למה לא נמנעו? כי הם גילו, אמרו, אם הייתה משפחה כזאת, מסרו ידיעות, אבל למה לכתחילה צריך להיכנס? הייתי מצפה שכל עם ישראל יבוא ויגיד, אי אפשר להשאיר את זה פתוח, מה זה מחלוקת שמאי והלל? תעשו מושב בית דין, תסגרו את העניין הזה. אבל זה לא כך, המשנה אפילו לא כותבת בית שמאי ובית הלל, גם זה לא. שמאי והלל, שני הזקנים האלה כבר הסתדרו, הם יפתרו את הבעיות בלעדינו. אז לכאורה הדבר שנוגע לכל ישראל, זה לא מעניין את אף אחד. להומת זאת, מחלוקת קורח, כמו שאמרה לו אשתו של און בן פלט, מה זה משנה לך? משה רבינו יהיה ראש, קורח יהיה ראש, אתה תמיד תהיה למטה, מה אכפת לך? וכן הלאה, זה לא אמור לשנות לך כלום. ובכל זאת, היצר הרע כל כך גדול, מחלוקת לשם שמיים, זה לא מעניין את אף אחד, רק אין כמה צדיקים שיושבים את המדרש, רק אותם זה מעניין. אבל אם לא לשם שמיים, היצר מתערב. קורח וכל עדתו, כל עדתו אין להם שום אינטרסים. ואף על פי כן כולם מתערבים. זה פירוש אחד. פירוש שני, קורח וכל עדתו, הנקודה היא שכאשר המחלוקת איננה לשם שמיים, אז נכון, כולם יש להם איזושהי מטרה אחת שמאחדת אותם. אבל באמת הם כולם חולקים אחד על השני. איזה אינטרס יש לנשיאים? בין כל וכם נשיאים.
איזה אינטרס יש לבני שרת ראובן? הם לא יקבלו כהונה, אם שרת ראובן, בלאו הכי לא. אז קורח הוא זה שידבר על כהונה. זאת אומרת, כל אחד יש לו את האינטרסים שלו. יש להם רק מכנה מפורש, אחד בלבד, חולקים על משה רבינו. בפוליטיקה של היום הייתי אומר, כולם אומרים רק לא ביבי, זה הדבר היחידי שמשתף אותם. אבל בכל השאר אין להם שום קשר. אם כן, זה מחלוקת פנימית, מחלוקת קורח וכל הדתו. אם כן, ומה גרם לקורח את המחלוקת? רבינו בחיי מביא מדרש שבא ואומר ששני עשירים היו בעולם. אחד מהם בישראל, בעולם, אחד בישראל, אחד באומות העולם. בישראל זה קורח, כולנו יודעים, עשרות קורח, זה כבר הפך להיות ממטבע לשון. כן, קורח, היו לו אוצרות גנוזים וכן הלאה. והשני זה המן הרשע, גם לו היו אוצרות. דרך אגב, הרי רש"י אומר בפרשה, קורח שפיקח היה, מה ראה לשטות זו? מאיפה רש"י יודע שקורח היה פיקח? מי גילה לו רע זה? אולי הוא לא היה פיקח. ולכן ראה לשטות זאת, אלא הרי המדרש אומר שהיו לו אוצרות, שלא היה לאף אחד. והוא לקח את כל האוצרות איתו, לא השאיר לאחרים שום דבר. סימן שהיה פיקח. על כל פנים, קורח שפיקח היה, אז למה באמת זה קרה? אומר המדרש, הם היו עשירים, ושני העשירים האלה שמעו בעצת נשותיהם, ולכן הם הסתפחו. אמן הרי כתוב מפורש, ותאמר לו זרש אשתו. ואז שמע אמן בכל זרש אשתו, הכין את העץ הגבוה, מה קרה בסוף? אותו בעצמו תלו על העץ. קורח הרי אמרו לנו חז"ל, חוכמות נשים בנתה ביתה, ואיוולת בידה תשרפה. תסלפנו, חוכמות נשים בנתה ביתה, זו אשתו של און בן פלט, היא באה ואמרה לו בשביל מה? מה זה משנה לך? מה שלא יהיה אתה לא תקבל משרה חשובה, או משה הראש, או קורח הראש, לא אתה, מה אכפת לך? אמר לו, אבל כבר הסכמתי, נתתי את דברתי, מה אני אעשה? אמרה לו, אל תדאג, יהיה בסדר. אז כאשר באו לקרוא לו כל הדת קורח, הוא היה בתוך האל בפנים, והיא ישבה בלי כיסוי ראש. היום אני לא יודע אם זה היה עוזר, לא נראה לי שגם צדיקים היו נמנעים להיכנס. אבל אז זה עזר, הדת קורח היו צדיקים. ישבה אישה בגילוי ראש, כולם ברחו, לא נשארו שם יותר. הלכו, הצילה אותו, חוכמת נשים בנתה ביתה, זה אשתו של עוד בן פלט. והיוולת וידת הארסנו, זה אשתו של קורח. הוא חזר בבית המדרש, שאלה אותו, מה למדתם היום בבית המדרש? אמר לה, כך אמר לנו משה, כך נמסר לי מפי הגבורה, שצריך לשים בטלית ציצית, צריך לשים פתיל תכלת. אמר לו, מה זה פתיל תכלת? לא צריך לשים, הוא משוחק עליכם. הוא אומר לכם כל מיני דברים. בוא אני אשים לך טלית שלמה של תכלת, נראה אז מה יקרה. ואז כך היא נתפתה אחריה, הלביש את כל ה-250 איש בטליתות תכלת, ובא לפני משה רבינו, וכן הלאה. אם כן, זה מה שמרומז הפסוק, ויקח קורח, הרי כל המפרשים שואלים על לשון ויקח, כי שני דברים גרמו לקורח, קודם כל היה לו בעל אוצרות, הוא היה עשיר, מטבע הדברים, אנשים שעשירים חושבים את עצמם הרבה יותר מה שהם באמת. האם כן ויקח? ויקח זה לשון כסף, הרי מאיפה אנחנו יודעים קניין כסף באישה, מראה בתחילת קידושין. גזרה שווה, כיחה כיחה, אז ויקח זה כסף, כיחה זה גם האישה, כן, כי ייקח איש אישה, זה הפסוק שם בגזרה שווה. אם כן, שני הדברים האלה גררו את קורח לאן שהם גררו. אלא שעדיין אנחנו צריכים לברר שתי נקודות, אבל איך באמת היה להם את העוז לחלוק על משה רבינו? הם לא ראו שבאמת כל מה שהוא עושה הרי מפי השכינה, כל האותות והמופתים, הרי הדרבה, להיפך, זה הרי טענתם הייתה, כי כל העידה כולם קדושים, כולנו היינו בהר סיני, כולנו שמענו אנוכי ולא יהיה מפי הגבורה. אז הם מקבלים את מעמד הר סיני, אז אחרי שהם ראו דבר כל כך עצום, איך הם יכולים לחלוק על משה? אבל התשובה שהם לא הבינו את מדרגתו של משה. הם ידעו שמשה ענק, אבל הם לא חשבו שהוא כל נבואתו למעלה מעולם הטבע. ולכן הם אמרו, לא הכל מפי הגבורה. ודאי, דברים שהוא עושה למען עם ישראל זה מפי הגבורה. אבל דברים אחרים שהוא מארגן את המשרות וכן הלאה, זה הוא בעצמו מחליט. אלא שכיוון שהוא אהוב לפני הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מסכים עמו. אבל אם היה מחליט אחרת, זה גם כן היה מסתדר. ולכן באו בטענות, למה החלטת כך ולא החלטת אחרת? זה מה שאומר להם משה רבינו.
אם כמו, אם כפקודת האדם ימותו נעלשים האלה, לא השם שלחני, אפילו אם כולם ימותו ברגע אחד, אבל ימותו במיטה טבעית, זה עדיין לא הוכחה שהשם שלח אותי, כי הקדוש ברוך הוא את האדם אוהב אותי, אז אם הם נלחמים כנגדי, הם יקבלו ענישה על המקום, השם יהרוג אותם, אבל אם בריאה יברא השם, למעלה מעולם הטבע, זה מה שהוא יעשה, זה יראה שגם נבואתי מעולם הטבע, ולכן אין מציאות כזאת שאני אומר דברים שהשם לא שלח אותי, אין דבר כזה שאני עושה דברים מדעתי, אמנם אמרו חז"ל שלושה דברים, עשה משה מדעתו והסכימה עם הודעת המקום, אבל מה זה הסכימה עם הודעת המקום? שהוא כיוון באמת לדעת המקום. כי משה רבנו תמיד שכינה מגרונו, אין לו משהו מדעתו האישית הפרטית שיכול להיות אחרת. כל מה שהוא חושב כך צריך להיות. אבל הם לא ידעו שזה למדרגת משה, הם ידעו שהוא ענק, אבל למעלה מהטבע זה לא קיבלו, ולכן טעו, אמרו, יש דברים שיכול לעשות אחרת, יכול לבוא לקראתנו, ולא עשה את הדברים האלה. וכן הלאה. אבל מה? אבל הרי הפסוק אומר שהם אמרו כי כל העדה כולם קדושים. מה הייתה טענתם? טענתם הייתה בוא נסתכל בעולם הטבע. בעולם הטבע אנחנו יודעים. מלך שבחיות אריה, מלך שבעופות הנשר, מלך שבבהמות השור. אבל לא מצאנו שבתוך המערכת יש הבדלים. לא מצאנו שבתוך האריה יש מלכים. אמנם יש סרט ילדים כזה, מלך האריות, אבל בשטח זה לא עובד ככה. אין מלך הריות, אין מלך נשרים. הנשר עצמו, מלך העופות. אין מלך השברים וכן הלאה. לכן אמרו, אנחנו מסכימים, האדם, הוא ודאי האדם מישראל הוא מלך. אבל לא צריך להיות חלום, אבל אין בתוך האדם מישהו שמלך על האדם. אבל כמובן זה לא נכון, כי בעלי החיים אין להם בחירה חופשית. אין סיבה שמישהו יהיה מלך. אבל בני אדם שיש להם בחירה חופשית, אז אם ישנו אדם שבבחירתו החופשית התעלה והגיע לאן שהוא הגיע, אכן באמת מגיע לו להיות מלך. הוא באמת מלך במהות, לא רק מגיע לו. זה המקום האמיתי שלו, כי בבחירתו החופשית הגיע לשם. אבל לדת קורח הנושא של בחירה חופשית לא היה ברור להם, כי הרי אנחנו יודעים יש שאלה גדולה של ידיעה ובחירה. איך אתה מדבר על בחירה? יש ידיעה, ישנו מדרש שמביאים המפרשים, ויקח קורח, מה ראה קורח? ראה פרה אדומה. מה הקשר? מה קשור פרה אדומה? אלא הנקודה היא, למה באה פרה אדומה? לחפר על אבון העגל. אבל הרי אבון העגל, אבל על פרה אדומה נצטבנו לפני כן, נצטבנו במראה, לפני חטא העגל. זאת אומרת שכבר ישנה ידיעה לקדוש ברוך הוא שנחטא בעגל. אז איפה הבחירה? ידיעה יש, אם יש ידיעה אין בחירה. אבל אנחנו יודעים את האמת, שלמרות שיש ידיעה זה לא סותר את הבחירה, יש כן בחירה ויש כן מקום למישהו שדווקא בו הקדוש ברוך הוא יבחר מעל האחרים. וכפי שאנחנו רואים בכל הנושא של המטה, שהקדוש ברוך הוא באמת אמר למשה לקח את המטות, ויש מטה שדווקא בו הקדוש ברוך הוא יבחר, ודווקא הוא זה שיפרח. אומר המדרש רבה בסוף הפרשה שלנו, שלוש דעות מי זה היה המטה הזה. דעה אחת, זה היה המטה של יהודה. ברור שהמדרש לא כפשוטו, כי אם לקחנו מטה מיוחד של יהודה, אז יש כן פרוטקציה, אולי בגלל זה מטה הוא פרח. הרי הנקודה שצריכים להיות כולם אותו דבר, אלא הנקודה היא שיהודה הרי עודה, חזר בתשובה עודה ולא בוש. וכלומר אומר הקדוש ברוך הוא עם כל בעייתיות הגדולה של הדת קורח, יש אפשרות לתיקון, יש אפשרות לפרוח, מטה יהודה. דעה שנייה אומרת שהמטה הזה היה של מטה משה רבינו, דהיינו מטה אהרון לא עומד בפני עצמו, מתחבר עם מטה של משה רבינו שכולו בגלל בחירת הקדוש ברוך הוא במשה, כשהוא יגאל את ישראל. אם כן המטה הוא מטה אהרון. דעה שלישית, לקח משה נסר אחד ארוך וחתך אותו ל-12 נסרים כדי שלא יהיה שום פתחון פה. מה זה אותה? הכל? כל המטות מאותו חתיכת נס, מאותו נסר ל-12. ואז נעשה נס ושם המפורש הכתוב על הציץ נכתב על הקרש הזה שפרח, שנאמר ויצא ציץ. והמטה הזה היה ביד כל מלך ומלך עד שנחרב בית המקדש ונגנז, והוא עתיד לחזור לנו כאשר יבוא מלך המשיח, שנאמר מתה וזכה ישלח השם מציון. הקדוש ברוך הוא ישלח את מתהו ביד מלך המשיח שיבוא ויגלנו גאולה שלמה במהרה.